פיתחה את פלניטוד רויטליפט עיניים, ומחליק ומייצב את האור סביב העיניים. עם מרקם כליל שנספג מיד. רויטליפט עיניים של פלניטוד. בתוך 6 שעות בלבד, עיניים יפות יותר. זה לא לכלוך, זאת אבנית. גם זה לא לכלוך, זאת אבנית. הנה הפתרון, סילית. סילית מסירה אבנית בקלות וללא מאמץ. את צריכה רק לשפוך, ותראי, לא צריך לשפשף. סילית מסירה אבנית ללא מאמץ. ועכשיו חדש. סילית קומקומים. מסירה אבנית מקומקומים ללא משקעים וללא ריח לוואי. ועכשיו, כל מי שאוהב פרפר, שר. הוא הכי טוב בעולם, אוהבים אותו כולם, החטיף הכי נחמד, פרפר, פרפר. יש בו משהו מיוחד, את הסוד תדעו מיד, אין כזה לאף אחד. פרפר, פרפר. כי בכל פרפר קטן, יש גם סקיפי כמובן. חמאת בוסנים, ים, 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 ים. תנו לי רק פרפר לדעות, זה הכיף הכי גדול. אני רוצה פרפר ודי. ביי. פרפר, החטיף הכי טעים מכולם. יופי של קיץ בקואופ הריבוע הכחול. זוג אריזות קרם לטיפוח האור פונדס, רק ב39.90 שקלים. 25% הנחה על צבעי שיער מסדרת אקסלנס קרם ועל שמפו מסדרת אלסב. קונים ממגוון מוצרי ניוויה ב99 שקלים ומקבלים שמפו מייצב שיער ניוויה מתנה, תיק נסיעות גדול מתנה על קניית מוצרי נוטרוג'ינה ב99 שקלים. קונים קואופ קבוע, מרוויחים בריבוע בוע. בקיץ שותים יותר, אין על זה ויכוח. הקיץ אתה יכול לבחור איך לשתות את המים שלך, עם בריטה או עם בריטה אולטרמקס. מחליפים פילטר בריטה פעם בחודש והמים צלולים כל החודש. מדיח כלים זאת המצאה פשוט נהדרת. אבל מה עם הסירים? רוב האנשים שאני מכירה לא מכניסים סירים למדיח. אבל אני גיליתי את סנומטיק. סנומציגה. סנומטיק, אבקת כלים כה חזקה ויעילה. מנקה ומבריקה לא רק כלים רגילים, אלא גם סירים ומחבטות. מבריק, מבריק, מבריק. סדרת מוצרי סנומטיק למדיח. עוד אבקה של סן. העונה החמה הראשון, ספין סיטי, שידורי קשת טלוויזיה מספר 1. הערב. צלצול המזל מטריף את המדינה. אנחנו מטלטלים, אתם זוכים! התושבים ממהרים לבתיהם. ראש הממשלה מפסיק את חופשתו. המלך תובע השתתפות ירדנית. ויש הדורשים ועדת חקירה. אני לא יכול להתייחס. צלצול המזל גלגל ענק הערב! שידורי קשת, טלוויזיה מספר 1. ויק, מעיין קרת, שירלי בוגנים, קרן מיכאלי, שירז דל. הן עשו זאת. ביום שלישי, תחרות הסופר מודל, מסלול להמראה לקריירה דוגמנות בינלאומית. מי תהיה הסופר מודל 97? הקסם שביופי, שלישי, 8:30, ערוץ 2, תל עד. הערב. קרוליין, קומדיה חדשה. Single girl, adventures in the big city, yada yada. היא תעשה הכל בשביל הרייטינג. These are my breasts, don't take your eyes off of them. אתם תרצו עוד. You are the best. צעירה אחת. שני גברים. שכנה. וחתול. קרוליין, הערב ב8:30, שידורי קשת, טלוויזיה מספר 1. אתם צופים בשידורי קשת.